שלום כולם, קניה פיילר, ללא איפור, לחלוטין, אחרי שבועיים של קורונה, שבהם לא הייתי צריכה לשים איפור, פשוט היה לי כל כך כיף, אמרתי, זיבי, אני לא עושה את הסרטון הזה עם איפור, אני בא על הנטורל, אז הנה אני פה לפניכם, אני מרגיש הרבה יותר טוב, לשור הזאת מאוד מאוד חשוב שחזרו אליה גם הטעם וגם הריח, ברובם המכריע, וזה מאוד משמח. אנחנו פה בשביל לדבר על השבוע, 10 ימים הקרובים בשמיים, על איזה אנרגיות הם מביאים, איך הם משפיעים על כולנו, בני כל המזלות. כמובן שיש חשיבות לאיך המפה האישית שלכם מתיישבת עם השמיים. יום שיכול להיות יותר קשה לאחרות, יכול להיות מאוד מוצלח בשבילכן וההפך. אבל עדיין אנחנו מדברות על האנרגיה הכללית, אנרגיה הכללית שכולנו שוחות בה. אז בואו רגע, סליחה, לזכור שאני עדיין ב-30% הנחת קורונה וכל הקריאות איתי וכל הקורסים איתי וכל השיעורים הפרטיים איתי בהנחת קורונה מיוחדת שבקרוב גם תוסר. אז לנצל את זה. אז השמיים, האנרגיה שלהם הולכת וגדלה, הולכת ומתעצמת עד סוף החודש. אנחנו לקראת ירח מאוד עוצמתי. מלא ב-27 לחודש ביום שבת, בדיוק בעוד שבוע מהיום, שבונה פורמציה מאוד מיוחדת, מאוד מזככת, מאוד יוצרת ענווה בעין וזיכוך על ידי ההבנה של המגבלות האנושיות שלנו, זיכוך והתמרה של כאבים ושל פצעים ישנים על ידי עזיבה מאחור של דפוסים התנהגותיים שכבר אין להם מקום בעתיד שלנו. לא, בשפה פשוטה, במלוא מובן המילה, אנחנו מגיעים בעוד שבוע אל זמן שהוא זמן חשוב לריפוי. חשוב לריפוי עצמי וחשוב לריפוי קהילתי וחברתי וחשוב לריפוי כללי, עולמי. ההבנה של האינטראקטיביות והאינטגרטיביות של הכל, כמו שהלקוטה אומרים בארצות הברית, מתקויה או יסין, כולנו בני משפחה אחת, הכל קשור, הכל מחובר. היום דרך המכניקה הקוונטית אנחנו מבינות כבר באופן מוכח, מדעי, שברגע שמשהו זז בקצה אחד של היקום, משהו יזוז בקצה השני שלו. שהאינטגרטיביות הזאת היא לא פילוסופית, היא אמיתית. התובנות האלה חייבות לחלחל עמוק יותר לתוך החיים שלנו. להבין שעכשיו הגיע הזמן לרפא בכל הרמות הכי עמוקות. חלק מהאלות שקשורות למזל בתולה היא היג'יה, אלת ההיגיינה, שההיגיינה נגזרת משמה. היא מדברת על לאפשר לתהליך הריפוי לקרות, צריך היגיינה. וכשהיא מדברת על היגיינה, היא מדברת על היגיינה לא רק ברמה הפיזית, גופנית, אלא ברמה הנפשית והרגשית והמנטלית, כדי שההומיאוסטסיס הזה, התהליך הריפוי, יוכל להתרחש בתוך הגוף שלנו. בתולה, שהירח המלא יהיה בסימנה, זה מזל שמדבר על היכולת ריפוי עצמי שלנו, על היכולת הריפוי החברתי. עכשיו, אותו אספקט בשמיים, אותו מבנה גדול בשמיים, הוא יוד, יוד שמתרחש בין שבתאי בדלי, שמאוד מסמל את הקשיים, את הצורך להתבגר ולקחת אחריות, את הדיכאון, את הריחוק החברתי, את הקרירות שאנחנו חשנו בשנה האחרונה, כמשהו שצריך לעבוד עליו ולזכך אותו. לשם מה? לשם זה שאנחנו נוכל להרגיש שייכות ושייכים לעוד אנשים, לקהילה, בעצם לרפא את תחושת השייכות והביטחון שלנו יחד עם אנשים אחרים, לאחות חזרה את החברה, את האנושות, את הבית, את המשפחה, גם המורחבת. כל המקומות האלה של הרגש, של הביטחון ושל האהבה, של השייכות, ירח בבתולה, צריכים כרגע לעבור ריפוי. לשם זה אנחנו קצת מתרחקים עכשיו מהריחוק החברתי, קצת אומרים לו שלום, קצת מתרחקים מהדיכאון, קצת מתרחקים מכל אותה שנה מחוררת קורונה שאנחנו עברנו, וצריך להתחיל לעזוב חלק מהמנהגים האלה מאחור, לחזור אל החום,
לחזור אל הקרבה, לחזור אל הרטיבות האנושית באיזשהו מקום, אותה לחות אנושית, רחמית כמעט, כדי לרפא משהו מאוד עמוק בתחושת הביטחון והשייכות הקומונלית שלנו. וכאשר אנחנו נעשה את זה, נלך לרגל השנייה של היוד, חירון במזל תלה. ומה זה אומר? זה אומר שהפצע הזה, הפצע הנחות שאנחנו סוחבים איתנו, הן מתחושת הנפרדות שלנו, הן מהתחושה הזאת שאנחנו צריכים כל הזמן להוכיח את עצמנו למי, אנחנו לא בטוחים, אם זה לעצמנו, אם זה לחברה, אם זה להורים, אבל אותה תחושה שאנחנו לא מספיק טובים, שאנחנו חייבים להוכיח את עצמנו כל פעם מחדש ושיש לנו רגישות יתר שם, ובאיזשהו מקום שאנחנו בעצמנו לא מקוילים מספיק, לא מקוילים ומקוילות מספיק, לא מספיק נמצאים על הדרך לריפוי, לא מצליחים לקחת את היוזמות אולי שאנחנו צריכות וצריכים לקחת לפי דעתנו כדי להוביל אותנו לאותו מקום של השגה ושל יכולת. הרבה מתחושות ההלקאה העצמית הזאת שיוצרים באיתם גם הגזמות בצד השני, שיוצרים עיוותים של הפרזות בצד השני, בועם להתרפא. ולמה חשוב שנרפא את הפצע הזה? ואז השמש שעומדת מול הירח, עומדת במרכז נקודת הפתרון של אותו יוד, שמש בדגים, כדי להבין שכולנו אחד. שכולנו צורכים את אותם המים, אוכלים את אותו המזון, צריכים את אותה אהבה והביטחון והסגסוג והיציבות, ובאמת אין כל כך גבולות בינינו. אין כל כך שוני בינינו. השוני הוא בטח לא ביולוגי, השוני הוא יותר אינטלקטואלי ומחשבתי. אבל בבוטם ליין, בסוף היום, כולנו אותו הדבר. ואנחנו כטיפות בתוך האוקיינוס הזה, שמרכיבות את הזרמים, שמרכיבות את הגלים, את הצונמי, שמשנים את איך שהחופים האלה נראים. צריכות להבין את זה כטיפות יחידות, שאם לא נפעל במשותף כרגע, כדי לרפא את העולם הזה, לרפא את ספינת ה... חלל הזאת שכולנו חלק ממנה. התוצאות, לא רק לנו, אלא לילדים ולילדים ולילדים של הילדים שלנו, יכולות להיות מאוד חמורות. כלומר, הקורונה הזאת די פיקסה את האנושות על המשימות הבאות שלה, ונתנה לנו צ'אנס באמת להילחם למען עתיד טוב יותר לילדים ולילדים של הילדים ולילדים של הילדים של הילדים שלנו, ולא רק לבני האדם, אלא לכל בעלי החיים והחיות על פני כדור הארץ הזה, לכל החיים. אם אנחנו נעשה את זה טוב, אנחנו נלמד להיות הגננים של היקום. נלמד לרפא לא רק את הכדור והמערכת הנוכחית, אלא עוד הרבה עולמות. ואם לא, אף אחד לא מבטיח שאנחנו נהיה כאן לשמוע את הדברים שאני אומרת עכשיו בעוד כמה עשרות שנים. אז בואו נדבר יום יום על השמיים, מה קורה בשמיים. קודם כל, יום שישי ה-19 לחודש, ונוס עומדת במרובה למאדים, יום מצוין לכל מה שקשור באהבה, בסקס, באינטימיות, במשהו שמשלב בין זוגיות ובין חום אנושי ופעולה פיזית. אבל גם צריך להיזהר, כי במידה ואנחנו נמצאים במערכת יחסים מתוחה, או שיש דברים שלא אמרנו לאנשים שאיתנו במערכת יחסים, וזה נכון גם לגבי עבודה, הם יכולים לזלוג החוצה באופן אימפולסיבי ביום הזה, וזה יכול לעורר חיכוכים וחס וחלילה פרדות. יום שבת ה-20 לחודש, ירח במשולש לכמה כוכבים מאוד חשובים, יופי של יום בשמיים, יום ליהנות. בכלל, גם הירח בשור מאוד עוזר לסוף שבוע הזה לראות טוב, במיוחד ביום שישי. אבל אני פשוט לא בדקתי אם הוא ממשיך גם ליום שבת. יום ראשון, ה-21 לחודש, יום קצת ליטרגי, יום שטוב ליהנות בו ודווקא לעשות דברים נעימים לחושים שלנו החל מאחר הצהריים. יום שני, יום כיפי לעשות בו דברים חדשים, לצאת מהשגרה, לאפשר לעצמכם לתת ללא נודע, לחדשני, לאחר, להיכנס לתוך החיים שלכם ולעורר התרגשות.
יום רביעי, 24 לחודש, יום שיכול להיות אינטנסיבי, במיוחד מאחרי הצהריים, לשים לב לאובססיביות שלנו ולטוטליות שלנו, ולקחת צעד אחורה משם. יום אחרי זה יש לנו את מאדים במשולש לפלוטו, שזה אספקט שאנחנו נרגיש לאורך כל השבוע, שנותן לנו יותר עוצמה פנימית, נותן לנו תחושת יכולת, נותן לנו תחושה שאנחנו יכולות ויכולים להצליח ולעשות וליזום, ולהיות בעצם המנהיגים בחיים שלנו, שזה בא מפה, שזה לא בא מבחוץ, שלא צריך לחפש בחוץ את מקורות העוצמה שלנו, הבאר הזו היא פנימית. זה דבר אחד. דבר שני, השמש עומד במשושי לאורנוס. שוב, אין זמן יותר טוב לאפשר לעצמכם לשנות את החיים, להכניס דברים חדשים, להיות גמישות וגמישים, לא לחשוב שאנחנו יודעים את הדרך, ולהתרגש מזה שחדש נכנס לנו לתוך החיים, לא להיות נוקשים. זה זמן מעולה בשביל זה. אבל לשמור על סובלנות וסבלנות לאנשים שלא תופסים את השינוי או את הרצון להתקדם באופן מלהיב כמוכם. זה יום שבו אנחנו יכולים גם להיות מאוד חסרות סבלנות ומאוד שופטות וקבוצות רקטום, כפי שהם אמר בצרפתית עתיקה. ולכן שימו לב, יום שישי מבחינה רגשית יכול להיות קצת עונת מעבר כזאת, רגע לשם, רגע לשם. לשים לב, קצת להסתכל על הרגשות שלנו ביום הזה, ואז ביום שבת יש לנו את הירח המלא. עד הירח המלא, עד אותו יום שבת, האנרגיה הולכת וגוברת, ואתם תרגישו את זה חבל על הזמן בשישי שבת. זה אנרגיה מאוד מאוד חזקה, זה ירח מלא, כמו שאמרנו, בבתולה, במשולש, לאורנוס. שוב, אותם תכנים של עדכון מהיר, חסר יציבות, אבל מהיר של הדברים. אל תנסו לעקוב אחרי כמה הקצב של הדברים משתנים, פשוט תגלשו על הגל הזה, העולם משתנה לנו מול העיניים. איזה כיף שאנחנו חלק מזה, שאנחנו פה חיות וחיים בזמן הכי חשוב של האנושות אי פעם, שיש לנו את האפשרות לתרום לעיצוב של השינוי של העולם הזה. כן, כן, אתם הגיבורים שתמיד חיכיתם להם, אתם האנשים שיכולים להציל לעצמכם את התחת, אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם, אנחנו המושיעים והמושיעות שהמתנו להם, איקונו לביאת אנחנו. אנחנו אותם אנשים ארוכי שיער שנובעו בנבואות האינדיאנים, מכל הסוגים, מכל הצורות, מכל הצבעים, שירפאו את העולם הזה. אנחנו יחידת העילית שנבחרה לחיות בזמן הזה כדי לעשות את העבודה הקדושה הזאת. אל תזלזלו בזה שאתם כאן נושמות ונושמים עכשיו. זה מתנה שאין לה ערך, ייחודית. אז הירח המלא הזה מביא איתו המון אנרגיות, ומביא איתו את היוד הזה שדיברנו עליו בתחילת הסרטון. אני לא אחזור על הדברים. וביום שבת ה-28, יום עם משולש אדמה בשמיים בין פלוטו ומאדים והירח, יום מאוד עוצמתי, יום של לקשור דברים לקרקע, של להשיט אותם אל המציאות, של לתקוע את היתדות שלנו באדמת המציאות ולגרום להכריזה הרבה יותר איתנה באותם חיים חדשים. זה זמן ששוב יכול להראות לנו כמה כוח ועוצמה וביטחון אנחנו מקבלים מאותה חברה קרובה, מאותה משפחה, מאותו מבצר, מאותו נמל מבטחים שאנחנו קוראים לו הבית, או אנחנו קוראים לו החבר'ה שלנו, המשפחה, בין אם היא משפחת דם או משפחה אלטרנטיבית שלנו, והבית. זה יום שחשוב לתת בו תשומת לב הורית גם כן, וזה פחות או יותר כל מה שהיה לי להגיד לכם. אז תודה שהקשבתם, תודה שאתם משתפים את הסרטון הזה, ותודה שאתם מגיבות ומגיבים אליו, זה חושף את זה ליותר אנשים. שיהיה לנו שבוע מצוין, עולם חדש, שמח, ושנחיה הרבה ונשגשג. אני הפיילר, להתראות.